אנשים, כאן עידן דה גיימר ואתם בסרטון חדש. הפעם זה הולך להיות סרטון של קלאש רויאל. תגידו לי אם אתם אוהבים לראות אותי משחק קלאש רויאל. כמו שאתם רואים אני בריאה 7 כי לא התחלתי די לא מזמן. אנחנו ננסה לעלות בגביעים עם הדק הזה, כמו שאתם יכולים לראות. מי שרוצה להוסיף אותי בפייסבוק, הפייסבוק שלי יופיע עכשיו על המסך. אפשר לשלוח לי בקשה, אפשר לשחק איתי ולעשות עליי ספקטרה. אז כן, בואו נפתח את הצ'סטים האלה ונתחיל את המשחק. רויאל ג'יינט, עוד רויאל ג'יינט. אוקיי, טוב, אז זה הדק מה שאתם, אינפרנו דרגון, סקלטונים, שזה קלף שהרבה מזלזלים אבל טוב לדעתי. כן, כמו שאתם יכולים לראות זה הדק, דק שבואו ננסה לנצח. אין לי פה התחלה יותר מדי טובה, אני פשוט אשים מיניון. אני גם ממשיך יותר מדי טוב, אין לי מה לעשות. הוא שם את הנה. אוקיי, אני לא צריך לעשות לזה כלום, כי זה פשוט ימות. אוקיי, הוא שם בלון, פשוט עושים ככה. תגידו לי שהפיירבול פוגע בהוא. מה יהיה איתי? טוב, אני אחכה שהמניין יפגע בוויזרד ואז אני אשלח את אותו. את הנייט. כן. שים פה את הפייר ספיריט. נהדר. שים פה גריידר בשביל לראות את הקאונטרים שלו. אם הוא עושה בסקלטון יש לי זאפ מוכן כבר. אומייגאד. אז זה נהדר לי. עכשיו שים פה סקלטונים כי אין לי מה לעשות. את הגובים מרד. זה יצא לו ממש גרוע, אבל אנחנו עכשיו יכולים להתקיף אותו במתקפה ממש ממש חזקה. נשים פה פייר ספיריט, נשים פה גריידר ונכין את הזאפ, ככה שהוא לא יכול לשים לנו מיניונו. עכשיו הוא כן יכול, כי אומייגאד, רגע, נראה לי שזו אחלה של דאמג', כן. הוא לא יכול לשים כי הפייר ספיריט שלו פשוט היום מוצאים את זה לגמרי. זה היה זאפ ממש ממש לא טוב מציל, הוא שם את הנייט. יש גם לראות את הוויזרד וגם לחטוף את המכות של הפייר ספיריט. זה יוצא לנו מעולה. כרגע אנחנו ביתרון יחסית גדול. עושים פה ככה ונכין פה את הכדור אש. בואו נראה, זה יצא לנו ממש טוב. אני חושב שאנחנו מונעים לו את הבניין. אני מכיר גריידר. אוקיי, רואים לו את הבניין. פשוט מעולה. סיפר לנו עוד טאוון. סיפר טאוון. שים פה את הפייר ספיריט שיצאו את הגובלין ברל. כרגע המצב שלנו מעולה. כמו שאתם יכולים לראות את הדק הזה מצוין. אני צריך להשתמש בו. שים פה את האוגריידר כדי שידחוף את הנייט. והנייט בעצם זה אומייגאד, הפיירבול פוגע. אוקיי. זה שהוא יבזבז את זה ולהגן, זה יצא ממש לא טוב מצידה. אין לה פשוט סיכוי, ועל האינפורם הטוב ששמתי, אז כן, 3-2-1. ניצחון קליל. קיבלתי סייב מהצ'סט. אוקיי, הקלן צ'סט, בואו נראה כמה אנחנו. זה הקלן שלי, אי אפשר להצטרף אליו בתכלס. דווקא בואו נתרום פה קטנות. אוקיי, אז בואו נמשיך עם המשחק האחרון. מקווה לעלות עוד בגביעים. ביחד עם אוגריידר, מקווה שזה יעבור. נשים פה, אומייגאד, זה יצא לנו כל כך של המינימות. אני לא יודע, הוא שם לב בכלל ששמנו את הפייר ספיריט הרבה דמג' על ההתחלה, שזה פשוט מעולה. יצא לנו מתקפה של 6, הוא הגיע עם 5 והורדנו לו איזה 2000, אז 300 דמג', פשוט מטורף. אין לי מה לעשות, אני פשוט שם את זה, מכין את הנייט, ואני אשים פה
פיירבול, ויצא במהירות לעוד מתקפה של אוג ריידר עם פייר ספיריטס, אבל לא הצלחתי לשים את האוג ריידר, והוא עכשיו יכול לשים מיליונות ולהוריד לי את זה. אוקיי, משחק. זה מאוד מוזר. אוקיי, הוא שם לי את האוג ריידר, אני חושב, סקלטון, אני חושב באמת. הוא שם את הזאפ, זאפ יחסית טוב. אוקיי. כל עוד שהטסלה פתורה, אני פשוט שם עליו פייר זאפ. מיליונים פה על ולקרי, אומייגאד איתו. שאני אשים פה אוג ריידר זאפ. אוקיי, זה יוצא לנו ממש טוב כי שם ג'יית סקלטון. אוקיי. הוא לא נראה לי יודע, הוא לא פשוט עושה לי ככה וככה. שזה בקלירות. המצב שלנו כרגע ממש ממש טוב. בסוף יש לו סקלטון. הוא עושה את זה. וממש תפענו אותו מתוסכל, לא יודע מה לעשות, הוא יוצא למתקפה האחרונה. אני פשוט צריך להגן פה על הצד ולראות את המשחק, שם פה יפה מאוד, וזהו, פשוט נראה הכל ניצרון. כן, וזה היה כל היום. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם, תנו לייק וסאב, תגידו לי מה אתם חושבים על הרעיון החדש של אם דורשים שזה טוב או לא, ואשמח גם שתשאירו תגובה. אז כן, כאן היה עידן דה גיימר, ועד לפעם הבאה, יאללה ביי. וממש תפענו אותו מתוסכל, לא יודע מה לעשות, הוא יוצא למתקפה האחרונה. אני פשוט צריך להגן פה על הצד ולראות את המשחק, שם פה יפה מאוד, וזהו, פשוט נראה הכל ניצרון. כן, וזה היה כל היום. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם, תנו לייק וסאב, תגידו לי מה אתם חושבים על הרעיון החדש של אם דורשים שזה טוב או לא, ואשמח גם שתשאירו תגובה. אז כן, כאן היה עידן דה גיימר, ועד לפעם הבאה, יאללה ביי. כאן היה עידן דה גיימר, ועד לפעם הבאה, יאללה ביי.